מה מרגיש, עייפה, לא עייפה. בסדר? אני מתחילה למשל ציור. אני ציור? יכולה לעבוד רבע שעה על ציור, פתאום כן, אני כאילו מפסיקה, או שמפסיקה ולא נוגעת בו כמה חודשים. כן. עייפה, לא מרגישה השראה, אני מקשרת את זה לפחד, אוקיי? אבל אני יכולה... החוסר הזרימה הזאת קורית לי יותר מדי זמן, כאילו מתוך... מהמם. אני יכולה לעבוד חצי שעה על משהו ואז לעזוב אותו חודשיים. אז זהו, זה זה בא כי את... זה נראה לי משהו לא נכון, זה לא עכשיו תחכי לאיזה השראה, אבל לא. זה זה, לא... זה, מהמם. זה לא, כאילו, זה לא משהו רע, לא שאת אומרת משהו לא נכון, זה פשוט שאת לא ממשיכה לעבוד בתדר הזה. את מבינה? מה את אומרת? למה פחד? אמרת פחד למה? פחד לא להצליח, להיכשל, שאני לא מספיק טובה אולי, Mm. אז זה שאני... בדיוק מה שעוצר את ה... לא... מה ש... רגע, לא כן, שומעים כל טוב? הדברים, זה מה שאני מתרגמת. לא, כי זה מה נתקע. שאני מתרגמת. כן, אז כן, זה את מה ש... בסדר, אני... לא, לא, אבל הקול שלך נעלם פתאום, אז אני לא שמעתי מה את אמרת. אבל זה מה שהתחלנו לדבר בהתחלה, בעניין של להיות מחובר לעצמך ולרגשות כדי לדעת מה הם אומרים. מה זה השראה? בואו נתחיל מזה, אוקיי? השראה זה מדהים. השראה זה אומר שאת ממש באותו תדר כמו החלק הלא פיזי שלך, ואת מקבלת מהחלק הלא פיזי הזה את ההשראה. וזה כאילו את מציירת ביחד עם החלק הזה, זה את. וזה כשאת מרגישה טוב, זה כאילו תמיד שיש לנו השראה, זה חיבור איתם, תמיד. זה החלק הכיפי. ואת מציירת, מרגיש לך טוב, נכון? כשאת מרגישה את החצי שעה הראשונה הזו. כשאת מסיימת ואת אומרת שאת מתחילה עם פחד שאולי את לא מספיק טובה ודברים כאלה, מה שאת עושה תכלס זה פשוט לשנות את התדר. זה רק זה, אז את כאילו לא נותנת לעצמך, כי הם תמיד נמצאים, להמשיך לקבל את החיבור הזה, אבל את יכולה לקבל את זה מאוד מהר אם את רוצה. זה רק לשבת לדוגמה ולהגיד איך זה מרגיש. לא, אל תחשבי על שום דבר אחר, זה מה שהם אומרים לי, איך זה מרגיש את יודעת איך זה מרגיש כשזה מרגיש טוב. איזה מילים את יכולה לשים? כאילו, לא יודעת, נעים, זורם. נורא לא נעים, זה לא כיף אף פעם, אבל זה כמו מדיטציה, אני נעלמת, אני שוכחת את עצמי ונכנסת לתוך מוד כזה של רוגע. אני מעולה. עובדת בלי לשים לב בכלל. ואת זוכרת איך זה מדיטציה, מרגיש. את זוכרת את כן. ההרגשה הזו. אז זה מה שאת צריכה. להיזכר בהרגשה הזו, ולא לחשוב, בוא נרגיש את ההרגשה הזו כדי להתחיל לצייר. נו, מתי זה אני מתחברת? כי אם לא, זה כאילו... לא, רק לחשוב איך זה מרגיש, וזה מאוד יכול להחזיר לך מהר, את לא צריכה לחכות חודשיים, זה יכול להחזיר לך את זה בכמה שעות, אפילו ב10 דקות. או את יכולה גם, אם את יודעת שזה נושא שקשה לך יותר, את יכולה להשתמש כל נושא אחר שגורם לך להרגיש טוב. כי הקטע זה רק להתחבר חזרה עם מי שאת. אז אם יש לך אפילו כלב שאת אוהבת אותו, ולחשוב, להסתכל עליו, וזה יכול להיות מספיק כדי שתתחברי עוד פעם לציור. ואם את שמה, את יודעת שאת רוצה להמשיך לצייר, אבל כשאין לך את ההשראה, זה טוב גם. כי הרבה פעמים זה קורה לי גם כשאני רוצה לכתוב. אני יודעת שאני רוצה לכתוב, אבל אני מרגישה שמשהו לא זז. אבל אני רוצה לכתוב. אז אני אומרת לעצמי, וואלה, אני רוצה פוקוס, קצת ריכוז, כדי שזה יתחיל לזרום, ואולי בהתחלה זה צורם בקטנה, ופתאום מתחיל עוד ועוד ועוד, ואת מתחברת. כי גם יש לנו מלא דברים בראש, את יודעת, של יום יום שלנו, שנתקעים באמצע. אז, ואת אומרת שזה המדיטציה, זה מעולה. זה מעולה, להגיד וואלה, אני רוצה את הזמן לעצמי, לפעמים זה להסתכל על התמונה ולא לעשות כלום. ממש, רק להסתכל. רוב ושם, הזמן זה יושבת ובוהה. הנה, אני רואה את זה ככה עכשיו, אני רואה אותו כן, ברד של העין. כן, אז זהו. יושבת ומסתכלת ולא נוגעת. אבל אם את כן, מסתכלת ואת מסתכלת, אמ? קשה להכניס את עצמי לזה.
זה קשה, זה כאילו, את אומרת אני רוצה לכתוב, זה לא, אם היית רוצה באמת, היה לך רצון, היית יושבת וכותבת. כן, העניין הוא אבל שאני יש לי יודעת שאני כתיבה, צריכה, אבל לא רוצה. לא, יש צריכה. כתיב, כן, צריכה זה לא טוב. צריכה זה אומר אין השראה, צריכה זה בחובה. אבל אם אני מרגישה שאני רוצה, אז אני רוצה, אז אם אני רוצה, אני עושה. כי כן, בן אדם עושה את מה שהוא רוצה. אבל יש הבעיה הרבה, היא לעשות. כן, אבל יש הרבה שיכול לקרות. לפעמים אנחנו חושבים שלא רוצים, וזה רק בגלל שאנחנו תקועים במחשבה שאני לא מספיק טובה. וזה לא נכון שאת לא רוצה, אוקיי? אז זה טוב שאולי זה עושה לך לחשוב על ציורים שכבר ציירת ושהיה לך כיף, לדוגמה. להחזיר את הכיף לדבר, לא צריכה. כי גם אני, קורה לי גם, כי לפעמים אני אומרת, וואלה, אני צריכה לכתוב. ואני מתקנת את עצמי, לא, אני לא צריכה, אני רוצה לכתוב. כי אם אני צריכה, זה לא יהיה מהשראה, זה יהיה גם יצא משהו, אבל זה יבוא ממקום שטוח יותר. את גם את יכולה לצייר כי את צריכה, ויצא לך משהו, אז זה אף פעם לא יהיה אותו דבר כמו כשמגיע לך בסרימה. וזה מה שאת נכון. מחפשת, כי את רוצה להעביר מסר עם הציור. אני די בטוחה שיש מסר בכל ציור, אז אם עושים ציור, אם עושים את זה מצריכה, אז לא יהיה באמת מסר, זה יהיה סתם ציור, עדיף לא לעשות. אבל לפעמים, מזה שצריכים, כי אנחנו humans, כשאת אומרת אני צריכה, אז את מתחילה ופתאום מגיעה השראה. בתוך הצריכה הזאת, את מבינה? כי אנחנו מסובכים, עוד פעם, מסבכים. אבל עדיף כבר להיות מודעים לעניין של וואלה, אני לא צריכה, אני רוצה, בא לי. ואם את אומרת לי כרגע, למה את חושבת שלא בא לך, כאילו, שאת צריכה במקום, למה את אומרת אני צריכה, לא רוצה? כי אני יודעת שאני רוצה, בגדול, בחיים אני רוצה לצייר. זה התשוקה של החיים שלי, זה מה כן, שרציתי כל החיים. כן, ויש לי עכשיו את הזמן, ואני יודעת שאני לא הופכת להיות צעירה יותר ויותר. כן. החיים מתקדמים, ואני כבר לא צעירה גם ככה, והציור עצמו הוא התפתחות מאוד מאוד איטית. וכל קודם יום כל, שאני לא מציירת זה בזבוז. ידעתי, ידעתי שיש סיבה. תקשיבי, היום, אה, משהו. מה נפל לך? אמרו לי לפני שנתחבר, כי לא הספקתי לרשום את זה, כי חשבתי שזה בשבילי, אבל כנראה גם בשבילי, שהזמן הוא לא הזמן שאנחנו חושבים שהוא. אנחנו חושבים שהזמן הוא איטי יותר ממה שצריך להיות. שעם השראה אפשר לעשות את הדברים הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים. אז כנראה שזה היה כבר בשבילך. תודה. כן, זה כי יש לנו קטע של לחשוב שהכל צריך לקחת הרבה זמן. וגם אני חשבתי את אותו דבר כשאני צריכה לשבת ולכתוב, שצריך לקחת הרבה זמן. והם אמרו לי את זה לפני איזה חודש משהו כזה, והיום הזכירו לי את זה עוד פעם, ואני אמרתי וואלה נכון זה כיף. אפשר לעשות ב5 דקות מה שאני חשבתי, ב10 דקות מה שהייתי עושה בשעתיים. זה מטורף. באמת, כאילו, נכון, אחר כך אני צריכה לתרגם לעברית ולאנגלית, זה מה שלוקח לי זמן, ולפעמים זה כשמגיע מהם ישרות, ב15 דקות יש לי את כל המסר כתוב. עכשיו, כשזה סיפור שלי, שאני רוצה לספר סיטואציה ברחוב, שקרה לי, אז זה לוקח לי יותר זמן, כי אני מחברת את הסיפור, כותב זה, כן, יכול לקחת לי גם שעתיים. אבל כל מה שקשור להשראה ואיתם, זה לא הרבה זמן. זה גם משהו שאנחנו צריכים לשנות בראש. שההתקדמות איטית, תמחקי מזה ממך. כי קודם כל, את לא יודעת, אולי מה שאת עושה זה מספיק ביותר למה שאת צריכה עכשיו. את מבינה? כי לא משנה את הגיל. תמיד יש מישהו שהצליח בגילאים הכי מבוגרים האפשריים, שאנחנו אומרים, וואלה, הצליח בגיל 70, זהו, הצליח בגיל 70. אבל לא חייב להיות כל כך הרבה זמן. זה גם מודעות שלא צריך לקחת הרבה זמן. כמה לוקח לך, לדוגמה, עם השראה לסיים תמונה? אין, יש תמונות שאני עושה ב20 דקות, ויש ציורים שאני עושה בשנתיים. אין קשר, אני לא מדברת על לגמור ציור. כן, אני לא כן. מדברת על הפרודקט, על לא, התוצאה. לא, סתם העניין אותי. שלי כציירת, כי כל ציור הוא אחר ואחר ואחר,
האסימונים והידיעה והלמידה שמתווספים לי בנוגע לציור, זה לוקח חיים שלמים. נכון. זה כאילו, זה התפתח. אי אפשר לסיים, זה לא מספיק, one לא, lifetime is not enough. לא, אבל בכל דבר שקשור לאומנות זה אותו דבר, אני חושבת. כי, ואם אני לא אעשה יום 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 יום, אז אני פשוט אתקע, ימות לפני שאני אגיע לאיזשהו משהו כמו שאני לא, מצפה. אני רוצה להגיע לאיזושהי תוצאה בציור. כן, לאו אבל דווקא הערכה או אומרים לך, ציורים נגמרים. מה שאומרים לך זה שקודם כל את צריכה ליהנות ממה שאת מציירת, כי אם לא, לא שווה לך כלום, זה מה שאומרים לך. נכון? אז אני ושאת, לא מציירת אם אני לא נהנית, זהו זה. אם אני לא כן, נהנית, אני לא עושה קו. מעולה. עכשיו, לא, את לא חייבת לחכות שיהיה השראה, אם את אומרת שזה הדבר שאת הכי אוהבת בעולם, ואת לא מציירת, זה אומר שאת תוקעת את עצמך. מהזה שאני לא מספיק טובה, שאני... הפחד... עכשיו, איך את מרגישה כשאת חושבת את זה? אומרים לי. זה לא מרגיש טוב, נכון? אז זה אומר שזה לא נכון מה שאת חושבת. ושתמיד יש את האנשים המדויקים בשבילך לתקופה שאת נמצאת. זה נכון. וזה צריך, לא משנה, אל תסתכלי לתוצאה, אומרים לך. אוקיי, נכון. נכון. אומרים לי ככה, אם מציירים, אומרים זה דוגמה מעולה. אם את עושה ציור, ואת רק נהנית כשהוא מוכן סופי, אז פספסת את הפואנטה, שזה ליהנות מכל התהליך. בדיוק. לא, זה ברור. שזה יש לי אבל מעט ציורים שאני אוהבת באמת. מעט, כי עד שיש משהו שאני נהנית מהתהליך, הוא לוקח הרבה זמן, אבל אני נהנית מהתהליך, והם באמת אלה שבאמת מעבירים משהו. ואומרים לך למה לוקח לך הרבה זמן ליהנות מהתהליך? מה כי אני ההבדל? לא מצליחה, אני לא יודעת. אז אני לא אומרים לך, מצליחה לגייס מהר ולאורך זמן לעבודה עצמה. זה מה שאת אומרת. אם אני לוקחת את מה שאת אומרת, אז העניין של ההשראה הזה, זה באמת להתחבר לאנרגיה הזאת, זה מה שקשה לי. זהו, להביא את עצמי עכשיו להתחבר, יש לי חצי יום, אני רוצה עכשיו להתחבר לאנרגיה הזו, ולהתגייס, להביא את עצמי, זהו. להתגייס מה שהם אומרים לעבוד. זה ככה, את יודעת שיש לך חצי שעה, ואת רוצה לצייר, אוקיי? אז, ולא יוצא לך ציור, אבל את כן תשבי עם מחברת, ואת כותבת איך את רוצה, איך זה מרגיש לך. יכול מאוד להיות, אומרים לך שבאותו יום לא תצליחי לצייר, אוקיי? אבל כן היססת את הדרך שלך. למחרת את עושה את אותו דבר, ויכול להיות שאת מציירת רק 5 דקות האחרונות של החצי שעה, אוקיי? ככה, את צריכה, זה תרגול לעצמך, ועוד פעם אולי זה יהיה רבע שעה את כותבת, רבע שעה את מציירת. אבל זה רק כדי שאת תוכלי להתחבר לתדר הזה, ואחר כך זה יזרום לך. וכשלא, עוד פעם, את יושבת, כי אין לנו השראה כל הזמן, יש גם לפעמים, זה טוב שאין את השראה, כי אנחנו רואים את זה כמשהו שלילי, ויש סביבה גם. הם יודעים יותר טוב מאיתנו לפעמים, אז לא לחשוב גם שזה משהו שלילי. אז היום אין לי השראה לצייר, אבל אני כן רוצה לשמור את התדר. אז אני אכתוב במקום. או לשמוע מוזיקה, או לא משנה מה, אבל החצי שעה הזו שיש לך לציור, תשתמשי בו ליישם לך את התדר, לא משנה מה. זה מה שאומרים לך. כן. אז לפחות אני זה חצי שעה של השראה, לא משנה איזה סוג של השראה הם אומרים לך. זה של זמן עם עצמך, ואחר כך זה מראים לי, עושים לי ככה, זה כאילו את תקחי את זה איתך למשך היום. זה לא שזה רק, אל תקשיבי שזה רק בחצי שעה, ואת יוצאת מהעמוד הזה, ואת חוזרת לא להיות בהשראה. את יכולה להיות בהשראה כדי לעבוד בציפורניים, את יכולה להיות בהשראה כדי להכין תה, זה לא משנה. אבל זה מסתבר כזה, בדרך כלל לא חוזרים לתדר מאוד אחורה, ברגע שאת מצליחה לאזן אותו. זה אולי טיפה פחות, אבל לא יהיה אפס, את מבינה? אז אני אנסה. אומרים לך שזה תהליך דווקא שיעזור לך לכל החיים שלך. כי ברגע שאת מציירת את התדר, הזה בציור, זה אותו תדר לכל הדברים הטובים שאת תקבלי, כאילו.
זה פשוט ייתן לך את הנקודה להתחיל, כי את יודעת שזה באמת את אוהבת. אם את לא מצליחה לעשות, יש משהו שאומר לך, תשימי לב, למה לא? אז את רואה, אנחנו אולי רואים את זה כמשהו שלילי, אין לי השראה, לא טוב לי. לא, זה פשוט הדרכה בשביל עצמך, הם אומרים לך, תשימי לב. וואלה, לא בא לי לצייר למה, אם אני כל כך אוהבת למה, אז הנה, מתחילה, לא לראות את זה כשלילי, אלא כהתפתחות, יכול להיות שמפה יבוא את הציור הכי מוצלח שלך ever, כי את תהיי בתדר הרבה יותר גבוה שהיית לפני, אז תפתיעו אותם. וזה את אומרת, ההתחברות להשראה הזאת, היא התחברות בעצם לאני הגבוה שלי, נכון? ולכל האנרגיה. כן, ואז זה בכלל, זה פותח אותי לעולם שמעבר בכל העולם, התחומים. זה פותח לחיים האמיתיים, כן. שצריכים להיות ככה ולא מעבר ולא, זה תכל'ס, אלה החיים, החיבור של העולם הפיזי עם הלא פיזי כל הזמן, והמשחק הזה זה מה שעושים את החיים האלה. את שאלת אותי בהתחלה למה באנו, אז זה, ההתפתחות הזו כאן, זה ההתפתחות שלהם גם, כי ברגע שאנחנו מתפתחים, הם התפתחו לפנינו כדי לכוון אותנו, את מבינה? אז עוד ועוד, וזה הכל ככה, זה הכל, אז זה סופר כיף.